אני ידעתי שאת תתקשר. בגלל זה גם נתתי לך חופש בשבוע האחרון. If you love someone, set them free. כן, אני... מרגיש שאני חייב לך כמה הסבורים. לא, אתה לא חייב להתנצל על מה שעשית, אני יודעת הכל. אני יודעת שהייתי אצלה בבית, אני יודעת שהייתי עשית אותך ללונדון. סחתן על הטיסה הראשונה שלך. תכלס קיוויתי שזה יהיה איתי בירך טובה, שבר מלא. אני יודעת שישנתם יחד בסוויטה, אני יודעת שהיא נשקה אותך, אני יודעת הכל. אתה יודע מה? אלוהים, הוא רואה הכל. גברת נועה הולנדר קיבלה את הדין והדיין שלה. מה שאתה יודעת את כל זה? אמא שלך סיפרה לי שואה שפגשה את אמא שלי בביטוח לאומי. אנסה, תקשיבי, אני... אני ממש לא התכוונתי לבכות בך. אני מכיר את המבט הזה. מאיפה? אני סגרתי שבת רביעית בבסיס שרוז רצח. עשיתי את כל הדרך לדרום בשלושה אוטובוסים. הבאתי איתך קומפק דיסק. וכובע. וכובע. כל זה בשביל לעשות אסטרטיזם. ואם המפקד שלך והמפקד שלו לא נכנסים לי באמצע. אני סטיתי עם החזייה ביד. חייבתי אותך באותו רגע. מתגעגע על הפניסה הזאת. לא יודע. מרגיש כאילו, בשנים האחרונות כל מה שחשוב לפניסה החדשה זה לעשות טוב רק לעצמה. מה אתה עושה? קפה. רוצה? וניסה חדשה הייתה עושה לך את המוות על המקום הזה. אבל אני וניסה ישנה עכשיו, וזאת המסעדה האהובה עליך. אז טעים לי. עמוס, אתה חושב שהיה לך סיכוי אמיתי עם האי? גם אם לשנייה חשבתי שכן, אז... אז האי חשבה שלא. נכון, והיא צדקה. זאת הייתה הרפתקה. סיפור לספר לילדים שלך. סימן תביא על הבת של גדעון. זאת ונסה חדשה מדברת עכשיו בישנה. ונסה שדואגת לך. עמוס, נועה בחיים לא הייתה יוצאת עם מישהו כמוך. כשאני אומרת מישהו כמוך, אני מתכוונת לבן אדם מקסים, מדהים, עם לב ענק. אבל מה לעשות? אין לך וילה עם עורבה, שני סוסים וחמור. אתה היית בשביל הממתק, מאמי. וזה גם שהייתה בשבילך, ממתק. עכשיו, הגיע הזמן להפסיק לאכול ממתקים, להתחיל לאכול בריא. כן. כן, אני חושב שאת צודקת. מה את עושה, ונסה? ונסה של פעם רוצה להגיד לך משהו. הנשמה המתוקה שלי, היחידי שמדליק אותי. ואיתך, מכל העולם ואיתך, היא כל היקום, בלעדיך. אני חצי בת אדם, בלעדיך. אני
אניס דארי אהוב ליבי. ונסה של פעם רוצה לדעת שוב. תנסה לי. ונסה, את לפני שבועיים יצאת לי ניסויים ומסמדה שלמה, ואני אמרתי לך לא. ניסיתי להסביר לך שאני עוד לא מוכן. את לא יכולה להפתיע אותי שוב במסעדה ולהוציא לי את הבעת. את לא יכולה לעשות את זה. זה התפקיד שלי לעשות את זה. אני לא פוחד לחזור אחורה בתנאי אחד. שגם את לא פוחדת לחזור להיות מה שהיינו פעם. ונסה. תנסי לי.